מזה הבנתי שזאת לוקה. אופיר מציע ניסויים ללוקה. מה זה פין בכלל? זה היה כמו סלח. אופירי מאכיל את לוקה המושלמת. אין לי כוח לאופיר כבס עמק ארס וגיא סיני מפגר כגדילה. סיני מפגר. כגדילה. אוי. אופיר וגיא רבים כרגיל. אוהד איך אתה קורא לציורים אחרים מאפנים מה זה הדבר הזה? מה גיא הסיני מציע ניסויים לקוזק המיליון.